חדשות הערב. שבוע האירוויזיון נפתח. הלו, שלום, בונז'ור! משדר מיוחד מהשקת אירוע המוזיקה הגדול בעולם. ערב טוב, טרי! מרכיבים ממשלה, פרסום ראשון. המסמך שהעביר הליכוד למפלגות החרדיות ובו התחייבות לשנות את חוק הגיוס. אני מתכוון לבקש אורכה לנשיא המדינה. אורכה כזאת מתבקשת לאור אילוצי לוח הזמנים. נאשם כפוף לשימוע. חילופי האשמות בין פרקליטי נתניהו לבין היועץ מנדלבליט בעניין העברת חומרי החקירה. פרסום ראשון, אזרח איראן מבקש מקלט בישראל. ישראל is my second country. This is my dream. סיפורו החריג של פליט איראני שאמור להיות מגורש מאירופה וניצב לפני סכנה של עונש מוות. If you send me back, I will die in the first day in my country. They are killing me. מהערב סדרת כתבות חדשה, אזהרת מסע, על הערים שלא רוצות תיירים. You can earn much, much money to transform your house in Airbnb than getting in a rent for the citizen. בפרק הראשון, כתבנו עם תושבי ונציה המנסים להגביל את הכניסה לעיר. Da settembre entrerà in vigore una nuova misura, si chiama contributo di accesso. וגם, פה זה לא אירופה. Just as long as you're careful and you're not going to be ripped off. קבלת הפנים של נותני השירות הישראלים לתיירי האירוויזיון. 40 שקלים לנסיעה של 5 דקות במונית. Hi, I'm to the Eurovision Village. Okay, it's 40 שקל. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום וערב טוב, בעוד 50 שעות זה מתחיל בסיסמה האיזו לחלום יצא לדרך, חצי הגמר הראשון של האירוויזיון בישראל. 17 מדינות יעלו לבמה במתחם אקספו בתל אביב בשעה 10 בלילה ביום שלישי, 10 מתוכן ימשיכו לגמר שיערך במוצאי שבת. את שבוע האירוויזיון אנחנו פותחים הערב איתכם, מואב ורדי בווילאג' כפר האירוויזיון בתל אביב, ושני נחשוני כתבת התרבות שלנו המדווחת לנו מהשטיח הכתום. ברחבת תיאטרון הבימה, האירוע המסורתי שפותח את האירוויזיון, שני אנחנו איתך. שלום דוריה, אז כן, ממש היום לפני שנה נטע ברזילאי זכתה באירוויזיון והביאה אותו לכאן לישראל. אז היא אולי אמרה על הבמה בשנה הבאה בירושלים, בסוף זה יצא כאן בתל אביב, ובאמת אפשר לראות את האתרים התל אביבים מככבים בתחרות הזאת. והנה כאן הערב, הטקס שפותח את השבוע הזה, שבוע האירוויזיון החגיגי, השטיח הכתום, 41 משלחות צועדות כאן בזו אחר זו, הם יגיעו להיכל התרבות, שם מחכה להם עוד מסיבה קטנה ועוד טקס, יש פה הרבה מאוד אירועים, וכבר החל ממחר יתחילו באקספו החזרות הגנרליות, חצאי הגמר, התחרות ממש ממש בעיצומה, וזהו זה, זה כאן, זה מרגש, זה מתחיל, חיכינו לזה שנה שלמה, הערב זו יריית הפתיחה. בואו ונראה את הכתבה שהכין לנו היום שרון עידן. שישה ימים לפני הגמר הגדול, יומיים לפני חצי הגמר הראשון, ותל אביב באמת מתחילה להיראות כמו אירופה. זה התחיל כבר אתמול, המשלחות הגיעו ליורו קלאב, למה שיפתח את שבוע האירוויזיון בישראל. It's amazing being here. Finally, we're here. We waited for this for so long, and it's so good food here. The people are lovely. The weather is nice, so we just enjoy being here. אבל היום זה כבר קורה ממש במרכז העיר, כפר האירוויזיון, בעבודות הקמה האחרונות. תשמע, זה נראה מרשים ביותר. אני רואה שכבר ממוקמים כל החברות, יש שוק אוכל, הולך להיות וואו, עם אנשים? זה יהיה פשוט פיצוץ לשמיים. מרכז וצפון העיר עמוסים מאוד, והכפר באזור צ'רלס קלור צפוי להיות מוקד ענק בעיר. We are going to see the watch the semi-finals here and the final as well. So last year we went to Lisbon as well and it was so tiny if you compare with this. This is bigger? This is much bigger, so it's like 10 times more. רק לסבר את האוזן, זה פארק האירוויזיון הגדול ביותר באירופה בכל הזמנים. כאן בתל אביב משתרע על 4 חופים ובעצם חולש על כל מרכז דרום העיר. מהערב ועד מוצאי שבת אנחנו נהיה כאן כל ערב עם אומנים, חגיגות, אוכל טוב, שתייה טובה, אווירה טובה. מה אתה מכין שם?
חומוס. גם התיירים וגם הישראלים מצפים לאירוויזיון תל אביב ויוצא דופן. המוזיקה הם אומרים מעל הכל, אבל כנראה לא פחות גם האוכל הישראלי. אתה רואה את השקט עכשיו, אתה רואה את השקט, אתה יודע מה הולך להיות כאן, פסטיבל ענק של קולינריה ומוזיקה, מזג אוויר נהדר, אלכוהול, בירה, יקבים ישראלים, מלא תיירים שיחוו את הקולינריה הישראלית, הולך כאן להיות שמח. ברחבי העיר החניונים הוותיקים שתמיד דיברו עברית פתאום מעדכנים באנגלית, גם תחנות האוטובוסים העייפות ברחוב בן יהודה קוראות לתיירים להתעדכן באנגלית, ותחנת נורדאו מעולם לא נראתה בינלאומית כל כך. אוטובוסים זה נחמד, אבל האוטובוס הזה יותר. כמו בכל עיר אירופאית שמערך התחרות בסדר גודל כזה, איך אפשר בלי אוטובוס התיירים של האירוויזיון שיצא היום לדרך? התיירים צפויים לחרוש בו את העיר, תאמינו או לא, בחינם. רצינו להציע לכל האורחים שיש לבוא ולחגוג איתנו יחד בעיר המדהימה הזאת, probably the best city in the world. ואנחנו מציעים להם מסלולים, האוטובוסים לוקחים אותם במבחר תחנות, בצירים המרכזיים של העיר, יכולים לעלות ולרדת מתי שהם רוצים, ליהנות מהנקודות הכי טובות בעיר. וואו, אני הולך להפוך אותם, את כל התיירים כרגע, לשגע להם את הצורה ולעשות להם שמח, ולגרום להם להרגיש הכי בבית בעולם. Round of applause! Yeah! עם די-ג'יי, עם שמחה, עם מחיאות כפיים, ולהראות להם את את העיר הכי מהממת בארץ. כן, כבר ימים שהמשלחות הרבות מאירופה מסתובבות בעיר, ובכלל אלפי תיירים גודשים את תל אביב כמעט בכל מקום בשבוע האחרון, אבל אין ספק, היום העלו ממש הילוך בעיר, האירוויזיון כבר מעבר לפינה. עכשיו לכפר האירוויזיון לוילד, שלום ורדי. שלום דוריה, את יודעת, לפני בדיוק שבוע ישבנו שנינו באולפן ודיברנו על הסלמה בעזה ואולי מלחמה שתדחה את כל האירוע הזה. והנה שבעה ימים אחר כך ואנחנו יושבים כאן בווילג' כפר האירוויזיון בטיילת בתל אביב. מתחם ענק, 60 דונם הכי גדול שהיה בתולדות האירוויזיון. וכאן למעשה זה האפנינג הגדול בשבוע הזה שנפתח היום. יש כאן גם שפים ומסעדות ובמת הופעות, עליה יופיעו מיטב האומנים כל ערב כאן, יצפו בצפייה המונית בחצי הגמר ובגמר האירוויזיון, עשרות אלפי מאבטחים, והמקום הזה אמור להכיל כ-30 אלף איש ביום, ובעצם התחושה כאן שישראל רוצה שהעולם יסתכל עליה ויראה נורמליות, לא יראה רק עזה, ולא רק קסאמים, יראה שאולי אנחנו גם חלק ממשפחת העמים, ולכן גם הניסיון הזה ליצור פה הפנינג שידבר גם החוצה. שלום הדס גרינברג. ערב טוב מועד. אחד מהדברים המרכזיים זה התיירים שיבואו הנה והם אולי יהיו השגרירים שלנו. את מסתובבת היום כאן ובתל אביב, מדברת איתם. תהיה לנו משהו בלתי אמצעי על התחושה, על ההתרשמות, על האנרגיות. לא מעט שעות שלי מואב כאן ושוחחתי כאן עם תיירים שהגיעו לכאן מנורווגיה. יש כאן בני זוג שהגיעו מנורווגיה והם כבר 14 שנים מסתובבים ברחבי אירופה בשביל האירוויזיון. אבל הם גם באו ואמרו לי, אנחנו באנו לישראל, אנחנו רוצים לראות את האירוויזיון, אבל גם לראות את שאר ישראל. אנחנו נלך עם המלח ונלך לירושלים. פגשתי כאן גם זוג מאוסטרליה. אמרו לי, הגענו לכאן 24 שעות לקחנו להגיע לכאן, אז אנחנו מאוד רוצים את כל החגיגות הידועות שיש בתל אביב, בשביל זה הגענו לכאן. אז על התיירים נדבר עוד אחר כך גם על צדדים האחרים. בינתיים, המסיבה הגדולה הזאת מתחילה כאן היום בתל אביב, שבוע האירוויזיון. עוד נשוב ונשוחח מכאן דוריה בינתיים בחזרה. בהחלט, תודה רבה לכם, אנחנו נחזור אליכם בהמשך. עכשיו לתיקי נתניהו. פערי גרסאות די תמויים נרשימו היום בין סניגוריו של ראש הממשלה לבין היועץ המשפטי לממשלה. מנדלבליט הוציא הודעה שעורך הדין נבו טלצור סירב לקבל את חומרי החקירה שנשלחו אליו. טלצור הכחיש, וכל אחד מהצדדים טוען שהשני לא אומר אמת. על ההתנהלות הפתלתלה שמעליה כמובן מרחפת בקשתו של נתניהו לדחות את השימוע בכתבה של פרשניתנו תמר אלמוג. העצמה גדולה מאוד. אם היה חסר משהו במחלוקות או במילה פחות עדינה, ההתקוטטות בין הצדדים בתיקי ראש הממשלה, הגיע היום הזה וסיבך עוד קצת את הפלונטר. אחרי שבשבוע שעבר ביקשו סנגוריו של נתניהו מהיועץ המשפטי לממשלה לדחות את מועד השימוע, התגובה של היועץ היום לא הותירה מקום לספק מה דעתו על העיכוב מצד ראש הממשלה וצוות ההגנה. קיים קושי רב בטענה בדבר היקף חומרים גדול או הזמן הרב הדרוש ללימודו, שעה שהיא נטענת ממי שבחר משך תקופה כל כך ארוכה שלא לקבל את חומר החקירה.
מתברר שצעדים חריגים נענים בצעדים חריגים גם כשמדובר בקרבות משפטיים. ואם הסנגורים לא הגיעו אל החומר, החומר הגיע אליהם. הפרקליטות שלך שליח עם המכתב ועם קבצים שבהם עיקר חומר החקירה. אלא שלפי מכתב היועץ, במשרד פרקליטו של נתניהו, עורך הדין נבות אל צור, סרבו לקבל את החומר. זה עוד ניסיון שלו לבזות את המערכת. צריך שיאמר בבירור, ככל הנראה, כל בר דעת מבין, שראש הממשלה פשוט מנסה למשוך עוד זמן, כדי שיוכל לחוקק את חוק החסינות. עד מהרה הגיעה התגובה מצד הסנגורים, שאמרו במילים עדינות כי הטענה של היועץ אינה נכונה. השליח בחר לא להשאיר את החומר, ויצאו גם נגד המהלך. הניסיון להמציא לנו באופן חד צדדי את חומרי החקירה, חרף ההודעה המפורשת בכתב שמסרנו לכם, כי לא קיבלנו על עצמנו את האחריות להליך השימוע, אינו במקומו. וחזרו ואמרו כי הם יתנו את קבלת האחריות לשימוע בקבלת שכר טרחה. זה כמובן לא הסתיים כאן. גורמים במשרד המשפטים טענו בתגובה ההפך. טענת הסנגורים היא ששקרית. כשהשליח הגיע למשרדו של תל צור, מיירו במשרד ליצור עם הקשר, ותל צור הורה שלא לקבל את החומר. היועץ המשפטי לממשלה, כפי שפרסמנו בכאן חדשות, לא הסכים בשלב הזה לדחיית השימוע, והוא נותן לסנגורים כשבוע לקבוע מועד לעריכתו. אם וכאשר יקבע תאריך לשימוע, או אחרי קבלת החומרים על ידי הסנגורים, או כל צעד אחר מצידם, בהחלט ייתכן מסע ומתן מחודש, ונכונות לדחות את המועד. כן, אז תמר, חשוב לזכור ולהזכיר שזה לא הפלונטר היחיד, קבלת חומרי החקירה. יש עוד בסיפור הזה, אז מה צפוי לקרות? מהן הערכות? אז הפלונטרים קשורים זה בזה. קודם כל, שני הצדדים תפסו את עצמם מופתעים היום כל אחד מהצד של השני, ובכל זאת במשרד המשפטים צפויים לחכות. לחכות כשבוע, לראות מה יהיה הצעד הבא מטעמו של ראש הממשלה, ואז לקבל החלטה מה עושים. אבל במקביל, במערכת אכיפת החוק, נשמעת ביקורת חריפה מאוד ומחריפה על ההתנהלות של ראש הממשלה בעניין. בין היתר אנחנו שומעים שנאמר שזאת חציית קו לא פחות מכך, ותקדים בעייתי. הפלונטר הנוסף כאמור הוא פלונטר המימון. ועדת היתרים מתעקשת בימים האחרונים, לא נשב ולא נדון בבקשת נתניהו לקבל מימון עד שהוא לא יחשוף נתונים. עורכי הדין אומרים הפוך, עד שלא תשבו איתנו, לא ניתן את הנתונים. וממי מקבלים הסנגורים חיזוק? ממבקר המדינה, שאומר לוועדה, תנו להם לטעון, ולמרות זאת, דוריה, נכון לעכשיו, הוועדה עומדת על עמדתה, אנחנו לא נדון בעניינו עד שהוא לא יספק נתונים. תודה רבה, תמר. תודה. פוליטיקה עכשיו, בצילם של הדברים האלה ושל האירוויזיון, יש מי שמרכיבים ממשלה בישראל, או לפחות מנסים. עקיבא וייס, כתבנו לענייני דתות, ערב טוב. ערב טוב. אתה מביא הערב את המסמך שבעצם ניסחו בליכוד בשביל המפלגות החרדיות, ואמור להרגיע אותן בכל מה שקשור לחוק הגיוס. כן, המסמך שאנחנו מפרסמים הערב זה המסמך שבעצם הליכוד העביר בימים האחרונים למפלגת ש"ס, יהדות התורה, בנושא הגיוס. אולי זה סלע המחלוקת המרכזי במסע ומתן מול המפלגות החרדיות, ושם איכשהו מנסים לעדן את האיומים של החרדים בנושא הגיוס. ובואו נראה למסך את המסמך שהליכוד מעביר למפלגות החרדיות, ושם בעצם מתחיל ברמה הצהרתית: הממשלה תפעל לשמירת מעמדם של תלמידי הישיבות במדינת היהודים, לא יוגבלו מכסה ללומדי התורה. שתיים, זה יותר משמעותי ברמת המספר המתגייסים, שזה כאן יכול להיות סנקציות. הממשלה תהיה רשאית להחליט מהו מספר המתגייסים השנתי. וגם יש התייחסות לנושא של גיוס נשים. נשים העומדות בתנאי התקנות לא יתקלו במכשולים וקשיים בקבלת הפטור. משהו שבקדנציה האחרונה המפלגות החרדיות עסקו מאוד, הם רוצים לחדד את זה כדי... זהו, שלושה סעיפים שמייתרים לחלוטין את החוק. סוג של... אוקיי, תודה רבה. ומיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, שלום. אז הרושם הוא באמת שהמאבק בין ליברמן לבין החרדים נרגע עכשיו, נכון? ויש אדם אחד שבו זה תלוי, והוא לאו דווקא ליברמן הפעם. נכון, דוריה. תראי, המבחן הגדול לכל הדיבורים על ההתקדמות בעניין חוק הגיוס הוא מחר. ישיבת סיעה של ישראל ביתנו, שם אביגדור ליברמן, צפוי להתייחס ממש לנושא הזה של חוק הגיוס. אבל בליכוד מדברים היום באמת על התקדמות משמעותית בעניין הזה של חוק הגיוס. מדברים על כך שכרגע ממתינים בעצם לתשובה של האדמו"ר מגור ורבנים נוספים ביהדות התורה. רוצים לשמוע מה הם אומרים, ולפי זה הם טוענים שישנה התקדמות משמעותית. צריך לומר, במקביל, ראש הממשלה נפגש היום עם יושב ראש ש"ס אריה דרעי. שני הצדדים מדווחים בפגישה הזאת על התקדמות משמעותית בין ש"ס לליכוד. ראש הממשלה רוצה לסגור עם אחת השותפות כבר השבוע. יכול להיות שזאת תהיה ש"ס. תודה רבה לכם.
עכשיו התפתחויות בחקירת הרעלת הנשרים בגולן. רובי עמר שלה כתבנו בצפון, המשטרה עוצרת חשוד לפני זמן קצר במעשה המכוער הזה. נכון, לפני זמן קצר עצרה יחידת ארז של משמר הגבול תושב הצפון, תושב הכפר טובה זנגריה בשנות ה-30 לחייו, בחשד שהוא זה שביצע את אותה הרעלה שהמיתה כמעט מחצית מאוכלוסיית הנשרים ברמת הגולן. ככל הנראה מדובר במגדל בקר שביקש לפגוע באמצעות פרה מורעלת בתנים ובזאבים שפוגעים בעדרי הבקר באזור הזה. כמובן שמדובר בעבירה חמורה מאוד, המשטרה השקיעה הרבה מאוד מאמצים בנושא הזה, ולפנות ערב כאמור מעצר. מחר מתכוונים אנשי המשטרה להביא את אותו חשוד להערכת מעצר בבית המשפט, ועל היום הזה בשטח, על התסכול של אותם האנשים שעוסקים בגידול גרעיני הרבייה של הנשרים, בכתבה שהכנו. מחולת הקירור בשמורת גמלה מספרת את סיפורם העצוב של הנשרים בגולן. מה זה? זה נשר שמת. יכול לראות הנשר? נשר צעיר עם תג כנף, רואים שלפי הנומה פה בבסיס, שיותר נשרים במקפיא במקרים מאשר אלה שמסתובבים בחוץ. הכל יורד לטמיון בשנייה, ואתה מרגיש חסר אונים. אתה צריך לאסוף כוחות מחדש ולהתחיל ממש מאפס. יומיים אחרי ההרעלה שהשמידה 8 נשרים, מחצית מאוכלוסייה בגולן, הרשויות מנסות לאתר את האחראים. אבל הסיכוי שימצא מי שישאיר בשטח פגר פרה ושהפך עליו רעל זרחני ככל הנראה כדי לפגוע בתנים ובזאבים שטורפים את הבקר, קלוש. הפרויקטים האלה דורשים, אתה לוקח נשימה ואתה עובד. פתאום בא איזה מישהו ופשוט מצפצף עליך. ואם היית יכול להביט לו בעיניים לאותו מישהו שמצפצף עליך, מה היית אומר לו? לא כדאי. לא כדאי. נשר T-72. בבית החולים לחיות בר שבספארי מתאושש T-72, אחד משני הנשרים שהפקחים הצליחו להציל. הוא מאוד מאוד השתפר, הוצאנו אותו עכשיו למקום יותר גדול. אני מאמין שתוך יום-יומיים מבחינתנו הוא יכול לשוב לטבע. בסוף שנות ה-90 הורלו למוות 50 נשרים בגולן. מאז הם לא מצליחים להתאושש מההרעלות, הציד וכל מה שפוגע בהם. אם לא די בכך, זוג נשרים מביא גוזל אחד בשנה, במקרה הטוב. בניסיון להשיב את מלך העופות למצוקי הגליל, מוקמת בימים אלו תחנת ההכלה מעל נחל עמוד, כדי למשוך אותם לשם, וכך מקווים שבמקרה של הרעלה עתידית, לא תיפגע כל האוכלוסייה, שתהיה מפוזרת על פני אזורים נרחבים. אנחנו רוצים שנשרים ימצאו מזון, להוריד את הסיכוי שהם ייחשפו לרעל, להרחיק אותם ממקומות שבהם יש בהם פגיעה, שלא יחצו את הגבול או חס וחלילה ינחתו ליד כביש. ניסיון נוסף להציל את הנשרים הוא ביבוא פרטים מספרד. הנה כאן בכלוב בגמלה 5 נשרים ספרדיים שהשתחררו בקרוב לטבע הישראלי, בתקווה שגורלם לא יהיה כמו זה של חברם שהגיע מספרד ומצא את מותו ביום שישי בהרעלה. זו הייתה מושבת הנשרים הגדולה והמפוארת של גמלה, אבל כבר 3 שנים שאין כאן אפילו קן אחד של נשרים. לפני 20 שנה עוד נספרו ברחבי הארץ 378 נשרים, השנה נצפו כבר 147 נשרים בלבד. מדובר בירידה של 61%. השמונה שמתו, שהם היו המרכז של גמלה כרגע. פתאום בא איזה עבריין תורן וחסר לך את השמונה הארציניים שחלקם הם בוגרים שיכלו לתת גוזלים. החברה להגנת הטבע מקדמת תיקון חקיקה, אבל לכולם ברור שכל עוד כל אחד יכול לקנות חומרי הדברה מסוכנים ללא כל פיקוח ולהפוך אותם לנשק, הנשרים שהם לא רק סמל, אלא בעיקר מי שמנקה את השטח משלל מחלות, יישארו בסכנת החדה. מכאן למתיחות השיא בין וושינגטון לטהרן, בכיר במשמרות המהפכה בטהרן מאיים היום שמדינתו תתקוף את ארצות הברית אם תותקף. הדברים האלה מגיעים בתגובה להצהרה של שר החוץ האמריקני פומפאו, שהזהיר מפני פעולה נגד הכוחות האמריקנים. מואב ורדי, ראש תחום החוץ, על העימות המסלים ועל החשש שיעבור מיומים למעשים.
מפלס האיומים בין וושינגטון לטהרן לא מראה סימני ירידה. שר החוץ האמריקני מבהיר הלילה כי ארצות הברית תגיב בפעולה נגד איראן, גם על פגיעה בכוחות אמריקנים שתתבצע על ידי ארגונים שפועלים בשמה. An attack on American interest from an Iranian-led force, whether it's an Iranian proper or it's an entity that is controlled by the Iranians, we will hold the responsible party accountable. הדברים הללו מובילים לאיום נגדי מטהרן, מפקד זרוע האוויר של משמרות המהפכה אומר היום, כי אם האמריקנים יעשו צעדים נגדנו, אנחנו נקה בהם על ראשם. הנוכחות הצבאית של ארצות הברית במפרץ הייתה בעבר איום משמעותי, אבל כעת מדובר בהזדמנות. האמריקנים טוענים כי בידיהם מידע שלפיו משמרות המהפכה נתנו אור ירוק למיליציות השיעיות בעיראק ולארגוני הטרור באזור לפגוע במטרות אמריקניות, מלבד נושאת המטוסים לינקולן שחצתה את תעלת סואץ בסוף השבוע, שולחת ארצות הברית לאזור גם את מטוסי ההפצצה הכבדים B-52, משחטת הנושאת כלי רכב אמפיביים וסוללת טילי פטריות להגנה מפני טילים. We also wanted to make sure that we had deterrent forces in place. So in the event that Iran decided to come after an American interest, whether that be in Iraq or in Afghanistan or in Yemen or any place in the Middle East, we were prepared to respond in an appropriate way. יש להניח שהכוונות ההתקפיות הללו של איראן הן לא יוזמה של הנשיא רוחני ושר החוץ זריף, שמובילים את הקו המתון וניצבים מול אנשי המחנה הניצי באיראן, הדורשים לצאת מהסכם הגרעין ואף לתקוף מטרות במזרח התיכון. לכן רוחני קורא היום לאומה האיראנית להתאחד ולחרוק שיניים מול הלחץ האמריקאי. הלחץ מצד אויבינו מהווה מלחמה חסרת תקדים בהיסטוריה של המהפכה האסלאמית שלנו, אמר רוחני, אבל אני לא נואש, יש לי תקווה גדולה לעתיד טוב יותר, ואני מאמין שאם נהיה מאוחדים, נוכל להתגבר על התנאים הקשים הללו. טהרן לא משדרת כרגע סימני כניעה ללחץ הכלכלי האמריקאי. מבחינת האיראנים, הסכמה על הדרישות של ממשל טראמפ בנושא תוכנית הגרעין היא כניעה המשולה להתאבדות, ובכל זאת בסוף השבוע העבירו האמריקנים לשוויץ את מספר הטלפון הישיר בבית הלבן, כדי שיועבר לאיראנים אם ירצו לשוחח. Our aim is not war. Our aim is a change in the behavior of the Iranian leadership. We hope the Iranian people will get what they finally want, what they so richly deserve. גם האמריקנים וגם האיראנים טוענים כי כל כוונותיהם הגנתיות בלבד, אבל כאשר העצבים מתוחים כל כך, עם כמות כלי המלחמה המוזרמת לאזור, יכול המצב להידרדר לאימות, גם מבלי שמישהו יתכוון לכך מראש. וברקע המתיחות הגוברת הזו, איחוד האמירויות מודיע הערב שחיבלו בספינות סחר שלה לא רחוק ממצרי הורמוז. בהודעה שלהם אין האשמה מפורשת, אבל רואי קייס כתבנו, הערכות הן שאיראן עומדת מאחורי זה. תראה, איחוד האמירויות היא בעלת ברית מאוד קרובה שארצות הברית מהמפרץ, והיא מודיעה שארבע ספינות מסחריות נפגעו הבוקר בנסיבות לא ברורות, קרוב למים הטריטוריום של איחוד האמירויות, לא הרחק ממצרי הורמוז, ליד נסיך חוטל פוג'רה, יש שם נמל מאוד חשובים על חליות נפט. נגיד שבאיחוד האמירויות הכישו נמרצות דיווחים שהיו הבוקר בכלי תקשורת פרו-איראנים, לכך שהיו פיצוצים עזים באותו נמל ושמחליות נפט עלו באש. באיחוד האמירויות כרגע לא מפנים אצבע מאשימה לגורם מסוים, גם לא לאיראן באופן רשמי, אבל פרשנים באיחוד האמירויות כבר מעריכים שידע של איראן בציפור הזה, על רקע כאמור המתיחות הגוברת בין ארצות הברית לבין איראן במפרט. ורק נזכיר שכבר בעבר השלוחה של האיראנים בתימן, החוסים כבר קיבלו אחריות על פעולות נגד איחוד האמירויות, כולל אפילו ירי לדובאי, ולכן זו לא הפעם הראשונה, אבל ברקע המתיחות הזאת זה מקבל קונטקסט אחר לחלוטין. תודה רבה. רואי, וגילי כהן, כתבתנו המדינית, אז אם עד לאחרונה חשבנו שבטהרן ממתינים שטראמפ יפנה את מקומו, יגיע נשיא פחות מחמיר מבחינתם, לאחרונה זה ברור, הם לא מחכים לכלום, הם מכתיבים עובדות. נכון, עם תחילת הסנקציות האמריקניות, הערכה כאן בקהילת המודיעין בישראל הייתה שהאיראנים מחכים עד שיעבור זעם, במילים אחרות עד שטראמפ יפנה את כיסאו, ושהם לא יעשו איזה צעדים יוצאי דופן. זה השתנה, והערכה של אותם גורמים מסמנת בייחוד את הטלת הסנקציות האמריקניות הנוספות, אלו שהגיעו רק באחרונה, שנגעו בעצם לאיסור, הרחבת האיסור על ייצוא הנפט האיראני. זה בעצם הביא את האיראנים כנראה להבנה שהסנקציות כל כך מחייבות שהגיע הזמן לעשות מעשה, לצעדים התקפיים יותר, נציים יותר. העיניים כרגע של כולם נוגעים לשני מקומות, לעיראק ולמתרחש במצרי הורמוז. יכול להיות שמה שקורה באיחוד האמירויות זו רק ההתחלה. תודה רבה, גילי. כמעט ארבע שנים אחרי השריפה שבה נספו שלושה מבני משפחת דוואבשה בכפר דומה, מסתיימת היום הפרשה הזו בהסדר טיעון לאחד משני הנאשמים היחידים בתיק, שהיה קטין בעת המעשה. לפי כתב האישום החדש, ירושה הקטין בקשירת קשר להצתה, ולא בתכנון הרצח, כפי שהופיע בכתב האישום המקורי.
הסדר הטיעון הזה הוא תוצאה של פסילת הודעותיו של הקטין שהושגו ברובן הזכיר באמצעות עינויים של חוקרי שבק. כתבתנו בשטחים, כרמל דנגור, שחשפה את העסקה, מביאה את הפרטים המלאים. עסקת טיעון נחתמה היום עם אחד משני השחקנים המרכזיים בפרשת דומה, רצח משפחת הוואבשה. א', שהיה קטין בזמן הרצח, הואשם תחילה במעורבות בתכנונו. היום נקבע כי הוא יורשע רק בקשירת קשר להצתה. הרצח עצמו כלל לא מוזכר בכתב האישום המתוקן. אם לא יהיה צדק, אז יש לנו מה לדבר, יש לנו מה להגיד, יש לנו מה להגיד למי לתנות. אנחנו נצא חול, וחול, נצא לחול, ואנחנו נגיד להם, ואף אחד לא יספר, שני, אף אחד לא מקבל משפט כזה. בן אדם שהוא תכנן, מי שתכנן, אז אילו זה עשה. מישהו חשב, זה עשה. לפני פחות משנה קבע בית המשפט כי הודעות שני הנאשמים שנקבעו בחקירות צורך, חקירות בהן הופעלו לחצים פיזיים, פסולות. הודעותיו של א' אחרי אותן חקירות מיוחדות נפסלו גם הן. עסקת הטיעון שחשפנו היום היא תולדה של אותה החלטה דרמטית. כל הסדר טיעון לא חף מקשיים, וגם ההסדר הזה. אין בכתב האישום הזה ולו פגיעה בשערות ראשו של אדם, כאשר הוא מנותק באופן מוחלט מהרצח בדומה. לאחר כשלוש שנים, שלוש וחצי שנים, הגיע הזמן שגם הנאשם יוכל לנסות ולהשתקם, ופניו לשיקום, ואנחנו מקווים ומייחלים שבבוא העת יוכל הנאשם לשתף אתכם בזוועות שעברו עליו בחקירות השב"כ. לצד הרצח בדומה, הואשם א' בעוד שש עבירות תג מחיר, הצתות רכוש וניקוב צמיגים. מחצית מהן נמחקו בהסדר הטיעון. עוד סוכם כי המדינה תבקש עד 5 שנות מאסר וחצי. המערכת חייבת רענון, המערכת חייבת שינוי. לא יכול להיות שפרשה כזאת כמו פרשת דומה תסתיים בלי שיהיה ניקוי אורוות ובדק בית גם בפרקליטות וגם במשטרה ובשבק. משירות הביטחון הכללי נמסר בתגובה, הודעת הנאשם ניתנה לאחר שלאורך כל ההליך טען כי אין לו שום קשר לפיגוע בדומה ושמסר הודעת שקר רק בגלל תנאי חקירתו. במסגרת טיעוני על העונש תבקש המדינה להחמיר בעונשו של הקטין לנוכח התוצאות הקשות של קשירת הקשר שבה הודעה. על סעיף אחד לא הושגה הסכמה, חברות בארגון טרור. בעניין הסעיף הזה ימשיך להתנהל משפט, כמו גם משפטו של הנאשם המרכזי, אמירם בן אוליאל, שמואשם בשלוש עבירות רצח, וצפוי לרצות שנים ארוכות מאחורי הסורגים. עושים רגע הפסקה מהחדשות לאזהרת מסע, סדרת הכתבות החדשה שתלווה אותנו במהלך השבוע, על הערים המתוירות בעולם שרוצות להפסיק להיות כאלה, ערים הסובלות מנזקי התיירים במידה כזו שגורמת לתושבים המקומיים להגיד עד כאן. בפרק הראשון איתמר מאירי מבקר בוונציה ופוגש עיר שטובעת מרוב תיירים. כשחושבים על ונציה, מיד עולות בעיני רוחנו תמונות התעלות, הגשרים, הסמטאות הציוריות והמוזיאונים. וכן, גם הרבה מאוד תיירים. בכל זאת, מדובר באחת תיירים הפופולריות והמפורסמות בתבל. אבל מאחורי כל היופי הזה, מסתתרת מציאות חסרת תקדים, עגומה מעט. ליתר דיוק, מסתתרים אנשים, תושבים, שמרגישים שכבשו להם את העיר. צ'או. ניקולאו סרדי בן 41 גר עם זוגתו נדיה ושני ילדיהם בדירה צנועה במרכז העיר העתיקה. את הדירה לא רכש, גם לא שכר, הוא פלש אליה. ממש כך. למעשה הוא עומד בראש קבוצה המסייעת לתושבי ונציה לפלוש לבתים נטושים. התופעה הזאת צמחה בעת האחרונה בעקבות השתלטות התיירים על העיר והעלייה הבלתי נסבלת בשכר הדירה. Over tourism it's going to kill the social housing in Venice. You can earn much much money to transform your house in Airbnb than getting in a rent for the citizen. For example, a rent for a citizen could take to the owner 1,200 euro in a month. You can earn the same amount in a week.
המשכורת הצנועה של ניקולה, כמו של רבים מתושבי העיר העתיקה, אינה מספיקה לשלם שכר דירה. אחת לכמה חודשים הוא מקבל צו פינוי, מגייס כמה חברים ומקבל דחייה. לא אידיאלי, אבל כל עוד יש כסף להניח ברוסקטות על השולחן, הוא לא מתלונן. Thank you, sir. Nice day. למרבה האירוניה, הוא מתפרנס מתיירות. עובד בדוכן מזכרות בכיכר סן מרקו, מקפיד לחייך ולשרת בסבלנות כל תייר ותייר. אם תרצו, הקונפליקט של ונציה באדם אחד. This house is could give a new life in Venice that is not life only for tourism, but we could live together, tourists and citizens. But tourists take much, much money than the citizens. המספרים אינם משאירים מקום לפרשנות. ונציה סובלת מהגירה שלילית מסיבית. לאחר מלחמת העולם השנייה חיו בעיר העתיקה כ-170 אלף תושבים. כיום מדובר בקצת יותר מ-50 אלף. לפחות לפי מה שמספרים לנו כאן, הגורם המרכזי הוא תיירות היתר. האוכלוסייה מזדקנת, הצעירים בורחים, ומי שנשאר בעיר נושא בנטל ונאלץ לשלם מיסים גבוהים ולממן את הטיפול היקר בתיירות. ניקיון, תחזוקה, אבטחה, הוצאות עצומות לעיר קטנה יחסית. תוסיפו לכל אלה את שינוע הסחורות שעולה הרבה יותר בשל העובדה שאין פה כבישים, את סטנדרט שיפוץ המבנים המחמיר הנהוג כאן ואת העבודות למניעת שקיעת העיר, ותקבלו חתיכת חשבון. Da settembre entrerà in vigore una nuova misura, si chiama contributo di accesso, e quindi si chiederà al turista giornaliero, al day tripper, di lasciare alla città un contributo con il quale noi andremo a finanziare parte di questo servizio di pulizia della città e anche la manutenzione della città, abbassando il costo che grava oggi sulle spalle dei veneziani. 30 מיליון תיירים מגיעים בכל שנה לעיר העתיקה של ונציה. אזור שבסך הכל השטח הכולל שלו הוא משהו כמו 6-7 קילומטרים רבועים. וחיים בו 55 אלף תושבים. 30 מיליון תיירים מסתערים על המקום הקטן הזה. ג'ובאני לומינה פגשנו בקצה העיר, הרחק מהמולת התיירים. ג'ובאני חבר בארגון דור שנות ה-90, קבוצה של צעירים הדורשים להחזיר את העיר לתושבים ומוחים על אוזלת ידה של העירייה. There's no control over it. I mean, there's too many people. And 2 years ago, there was a few pictures which shows an old lady which is going in a direction, in a small street. On the opposite direction, like 100 people, and she cannot even walk. She cannot even reach her final point. Private transportation is also a problem because the rides are simply not affordable for the local people. ג'ובאני מוביל אותנו לאחד הרחובות היחידים שבהם אפשר למצוא חנויות שלא מוכרים בהם מגנטים ומסכות. הרבה עסקים מקומיים נסגרו, מספר לנו, ובמקומם נפתחו חנויות מזכרות ודוכני מזון יקרים. התושבים נאלצים להרחיק רק כדי לקנות מוצרים בסיסיים במחיר שפוי. Some local people are also involved in the problem because they own houses, they prefer to rent it to the tourists, they get money from that. So it's an internal problem. It's not Venetian against tourists. It's also Venetian against Venetians, you know. ג'ני כנראה האוסטרלית היחידה שיכולה להתהדר בתואר גונדולרית. No, stand up straight. You're in Venice, so the only important thing is that you look good. The only important thing is not to fall to the water because my passport is here and my phone is over there. You have to look good as you're doing. היא מתגוררת בוונציה כבר 30 שנה, וכיום מדריכת תיירים להשיט את כלי התחבורה השימושי ביותר בעיר. היא חלק מקבוצה של 20 נשים גונדולריות, והן תורמות חלק נכבד מההכנסות לתמיכה בספורט נשים. Okay, you got that? Yeah, I got it.
If you're in a rush, we can leave it like this. It's okay. So we can do don't it. Don't try and get out of it because you're nervous. No. You got me. You got me. ג'ן מסכימה שהתיירות פוגעת בעיר, אבל אינה חושבת שהבעיה היא התיירים. I think that in terms of ruining the city, that can only be put on mismanagement, which is the Venetians' responsibility to manage the city correctly. So I don't think we can blame it on tourists or anything like that. I see tourism as a resource, not something negative. Ladies and gentlemen, ciao! Welcome to my home, the extraordinary Venice. כבר כמה שנים שעיריית ונציה מנסה למצוא את האיזון בין הרצון להמשיך ולקבל תיירים ובין הצורך להגן על התושבים ועל העיר עצמה. You're welcome to kiss your beloved ones whenever you want. Just don't stop in the middle of a bridge. You'll make me miss my water bus. טוב, אז כל מי שהיה בוונציה יודע שהדרך הכי יעילה להסתובב כאן היא או ברגל או באמצעות אוטובוסים, אוטובוסים על המים כמובן. אז אנחנו נמצאים כאן כבר משהו כמו רבע שעה בתור, וזה יום יחסית לא עמוס. אז אחרי חצי שעה של המתנה הצלחנו להידחק לאחת הסירות. זה לא כל כך נוח, לא ממש נעים. זו כרגע הדרך היחידה להתנייד בוונציה. תיירות הייתה ונשארה מקור ההכנסה העיקרי כאן, אבל לכולם ברור שהעסק כבר יצא משליטה. אין עוד עיר בעולם שהיחס בין תיירים לתושבים בה גבוה כל כך. מלבד העלייה בשכר הדירה והצפיפות, המקומיים מרגישים שהם האורחים, והעיר היא הפכה למעין פארק שעשועים אחד גדול. Una città molto molto piccola con vie molto strette e quindi un turismo di massa è un problema. anche per la gente che ci vive qua a Venezia. העירייה ניסתה ומנסה לבסט את כמות התיירים, היא הגבילה את מספר חדרי המלון האפשריים, הפרידה בכמה מוקדים את תנועת התיירים מתנועת המקומיים, סגרה רחובות, ואפילו ניסתה לסגור את שערי העיר העתיקה. The major thought that sorry. It's like a story, it's a funny story, because the gate was put not at the beginning of the entrance, so just inside the city. So the people could not pass through the gate, it goes another way. Come amministrazioni locali non abbiamo il potere di intervenire, servirebbe una norma del governo nazionale che dica basta, che è una ricchezza, da un lato, perché senza turismo penso che tanta città non avrebbe di che vivere, dall'altra parte è un fenomeno che va regolato. מעבר להגירה השלילית ולהשפעה על מחירי הנדלן, לתיירות יתר יש עוד השלכות, וכאן דווקא רשמה ונציה הצלחה. מדובר באותם תיירים שאינם מכבדים את חוקי העיר ואת העבר שלה, ופורקים כל עול. בהשתקרות, בהטלת מימיהם לתעלה, והתחביב הנפוץ ביותר, קפיצה מגשרים. Tanti giovani non hanno rispetto per questa città, che è una città molto antica, ha il suo valore, e quindi dovrebbero andare altre parti. Qui a Venezia deve venire gente che ha un po' di cultura, che apprezza la città e che la vive per quello che è. לא מכבר יצא לדרך קמפיין Respect Venice, כבד את ונציה. הוא נועד להפעיל יד קשה כלפי תיירים שיפרו את הכללים. מי שיגיע לעיר בוודאי ישים לב לצוותי מתנדבים, לבושים אפודים, בידיהם חוברת הנחיות לתייר. בסמכותם לקנוס, לגרש ולהעביר מידע למשטרה על כל תקרית חריגה. מצלמות טלוויזיה הן פחות הקטע שלהם. ונציה הוקמה לפני קצת יותר מ-1500 שנה, ומיד נקרא עיניים. נפוליון לא עמד בפיתוי וכבש אותה, סוחרים, בני אצולה ואומנים נערו אליה בהמוניהם. העיר הפכה למרכז שעשועים וחטאים, מה שהרגיז לא פעם את הוותיקן. שייקספיר שאב ממנה השראה, אחד מבניה המפורסמים, היה קזנובה. צריך לחשוב על זה שוונציה
זה של כל העולם. ונציה נבנתה מלכתחילה בדיוק בצורה הזאת כדי לארח את כל האנשים האלה. אז ברגע שהיא מארחת אותם, אני לא מבינה איפה נמצאת פה הבעיה. אביבית חג'בי חיה בוונציה כבר 8 שנים ומנהלת חברת תיירות. ולא, היא ממש לא מוטרדת מנחילי המבקרים, ולוקחת אותנו למוזיאון סן מרקו להראות לנו שתיירים היו בוונציה בהמוניהם מאז ומעולם. בבקשה. תסתכל איך וונציה הייתה מפוצצת אנשים. תסתכל, אין מקום לעבור פה. כל האזור הזה, תסתכלו איך הוא מפוצץ. כל האזור מההתחלה ועד הסוף. בכל הכבוד לעבר, הוונציאנים מסתכלים על העתיד, והוא קצת מפחיד. חברות הלואו-קוסט, תעשיית המלונאות האלטרנטיבית וגם השוק הסיני שהולך ונפתח צפויים להמשיך ולהגדיל את נפח המבקרים. על פי התחזיות, בתוך כמה עשורים יזרמו לוונציה 50 מיליון תיירים בכל שנה. נכון, המקומיים כאן זקוקים לתיירים ורוצים בהם, אבל אם אפשר להשאיר גם להם פיסה קטנה מכל היופי הזה, בכל זאת, הרי זה הבית שלהם. בפרק הבא, דוברובניק. It disgusts us. It's beyond belief. It's like living in the middle of Disneyland. This is a small city. You bring in a few hundred people and it feels busy. So very few people live in the old town. Used to be 4,000. Back in 20, you said 9 years ago, then it was 2,000. Then it was around 2,000. It's been dropping constantly for some time now. זה מחר. עכשיו חוזרים לחדשות. מקרה חריג בטירונות משמר הגבול. 6 חיילות נשכחו בשטח אימונים רק עבור שעות. הבחינו בהיעדרן רועי שרון כתבנו לענייני צבא. אתה מביא את הפרטים של המקרה הזה וגם את ממצאי הבדיקה. אכן, התרחש לפני כחודש 6 טירוניות בבסיס משמר הגבול שמצפון לירושלים. כל הפלוגה ירדה לשטח, לשבוע שטח, ובמהלך השבוע המפקדים החליטו להחזיר את כולם לבסיס בשל מזג האוויר, אבל שכחו בשטח האימונים, באחד הפריקסטים, 6 חיילות בטירונות כאמור. אחרי כמה שעות שכל הפלוגה כבר חזרה לבסיס, אז גילו בצמרת הפלוגה את היעדרן של 6 החיילות ונסו להביא אותן. בעקבות התקרית, מפקד משמר הגבול, ניצב קובי שבתאי, הורה על ועדת בדיקה, והוועדה, בראשות סגנו, קצין בדרגת תת-ניצב, החליטה לרשום הערה פיקודית למפקד ההדרכות של החיל של משמר הגבול, גם הוא בדרגת תת-ניצב, תירשם לו הערה פיקודית, גם למפקד הגדוד, לקצין נוסף, ומפקדת הפלוגה, מפקדת המחלקה, ומפקדת הכיתה יעלו למשפט על התקרית. ממשמר הגבול נמסר בתגובה, המקרה התרחש בתוך תחומי הבסיס, ובמהלכו לא נשקפה סכנה לשלומן של החניכות. בסיום בדיקת האירוע החריג הופקו הלקחים הנדרשים, וכן הוחלט על נקיטת צעדים משמעתיים כלפי מספר קצינים למניעת הישנות מקרים דומים, ובשורה אחת, התייחסות מאוד חריפה של מפקד משמר הגבול ונקיטת צעדים נגד כל שרשרת הפיקוד. תודה רבה. אוי. עכשיו לסיפור יוצא דופן. עלי רזה חג'לו, מתאבק איראני, מבקש מקלט בישראל. אביו של עלי הוא אשם בריגול למען ישראל, נרצח אחרי השפלות ועינויים, וכעת טוען בנו, עלי רזה, שהוא הבא בתור, אחרי שגם הוא אשם בריגול. הוא נמלט מאיראן, כרגע שוהה באלבניה, עומד לפני גירוש 3 ימים לפני שאמור להיות מגורש לטהרן. הוא פונה לראש הממשלה נתניהו, מבקש, תן לי מקלט בישראל. כתב חדשות החוץ, יואב זהבי, מביא את הסיפור. זה סיפור על מאבק חוצה גבולות מאיראן דרך ירושלים ועד הבלקן. הכירו את עלי רזה חג'לו, ילד יחיד למוחמד, מהנדס בשירות המדינה, ולזהרה, מורה בבית ספר לאחיות. My father was before the revolution in the Iran was studying in the Israel. הוא נולד בעיר רשט בצפון איראן, נצר למשפחה מוסלמית סונית. הזמן 1980, שנה אחת אחרי המהפכה ששינתה את איראן ואת חייו של האב הטרי. They are press my father, you are a spot from Israel. What you have a communication with Israel. עלי רזה גדל, ההיאבקות הפכה לאהבה הגדולה של חייו, אבל בו בזמן המשיך אביו לעבור עוד ועוד השפלות בגלל קשריו לכאורה עם ישראל. הסוף, מספר עלי רזה, היה אכזרי. They are killed my father in the one terror. They are sent my father car with 28 people down off the mountain. ב-1998 הלכה גם אמו לעולמה.
בן 18, נותר עלי רזה לבדו בעולם. סיפור חייו הקשה הביא אותו להחלטה, להיות המתאבק הטוב ביותר. I can't be Iranian champion many time in the Iran, in the karate, in the kickboxing. I can't be coaching the Iran national team. עם הנבחרת, הוא מספר, זכה בלא פחות מ9 מדליות. לקראת הבחירות לנשיאות באיראן משנת 2009, החליט עלי רזה לרכוב על ההצלחה ולהביא לשינוי פוליטי. הוא החל לעבוד בשביל המועמד הרפורמיסטי מדי קארובי. מערכת הבחירות הייתה סוערת. מחמוד אחמדינג'אד ניצח, אבל המונים טענו לזיופים ושטפו את הרחובות. זו הייתה התקוממות העממית הרחבה ביותר באיראן מאז המהפכה האסלאמית. התקוממות שנחלה כישלון חרוץ. They are pressing me. Ah, you same to your father is spot. You continue your father way. You are a betrayed to your country. החבל הלך והתהדק. עלי רזה פוטר מאימון נבחרת היאבקות והבין שאם יישאר באיראן, סופו יהיה כשל אביו. כעת נותרה רק אפשרות אחת. After I meet with the smugglers, they are bring us in the border, in the mountain, and we walking in the mountain, past the river, and go to Yüksekova in the Turkey. באישון לילה הוא חצה את הגבול לטורקיה, שם קיבל הצעה שאי אפשר לסרב לה, אזרחות תמורת הישגים ספורטיביים. I can't be many time champion in the Turkey. Many time. אבל ההישגים בזירה המקומית והבינלאומית לא עזרו. עלי רזה נתקל בקשיים בירוקרטיים, והטורקים הורו על גירושו. המוות שוב המתין מעבר לפינה. I'm Asia Europe champion. How you can do this to me? השנה הייתה 2015. מיליוני פליטים נמלטו מסוריה המדממת בתקווה למצוא חיים טובים יותר באירופה. האלוף האיראני-טורקי החליט להצטרף עליהם. החיים ביוון לא היו פשוטים. עלי רזה מספר שחש נרדף. הוא המשיך להתאמן בכל הכוח. זה השתלם. אחרי שהות של כמה חודשים ביוון, הוא קיבל הצעה לייצג את נבחרת הפליטים במשחקים האולימפיים בריו 2016. הניצוץ חזר לעיניו. They are select the four people from 70,000 people. גם הפעם התקוות התנפצו. הסתבכות לכאורה בקטטיים לאומנים יווניים מנע מעלי רזה את ההשתתפות במשחקים. כשהבין שגם מיוון לא תבוא הישועה, עבר ליעד הבא. Because I have not any money with me for give to a smuggler. I come with myself in the 5 minutes I cross the border. לפני כשנה הוא הגיע לטירנה, בירת אלבניה. מעבר לגבול, החיים נראו טובים יותר. בכל זאת, אלבניה מדינה מוסלמית, אבל חילונית, וזה בדיוק מה שעלי רזה היה צריך. שוב הוא הגיש בקשה למקלט מדיני וקיבל לטוב. For 1 year they are give to me the job permission. בחודש שעבר זה קרה פעם נוספת. האלבנים טענו כי המתאבק האיראני כלל לא מצוי בסכנה, ואין שום סיבה לתת לו אפשרות להתיישב במדינה. If you send me back, I will die in the first day in my country. They are kill me. העתירות שהגיש לבית המשפט רוששו אותו ולא הצליחו לחלץ אותו מהמצב שנקלע אליו. הוא נכס ספורטיבי שחייב לעזור לו, ואם ניתן להביא אותו לארץ או ניתן גם להשתמש בכישרון שלו. בניסיון לבקש מקלט בישראל, הוא פנה לשגרירות ביוון ובאלבניה, וגם התראיין לתחנת רדיו ישראלית שנרתמה לעזרתו. I want to say here to Mr. Benjamin Netanyahu, if you are a loved Iranian people, if you say I love the Iranian people, now one Iranian people is here and his father was studying in your country and loved your country, I need your help. האם לסיפור הזה יהיה סוף טוב? לא ברור. אם לא תתרחש כאן תפנית לא צפויה, יאלץ עלי רזה לשוב לאיראן כבר ביום רביעי הקרוב. ההישגים שצבר והכבוד שהעניק לספורט האיראני, ככל הנראה לא יצילו אותו מסוף קודר במיוחד. ממשרד החוץ מוסרים לנו בתגובה כי כלל לא ניתן להגיש בקשה למקלט מדיני בישראל מחוץ למדינה. המקרה לא מוכר לנו. הבור בתקציב המדינה רק הולך ומעמיק. באוצר מנסים להבין איך אפשר לצמצם אותו, וגם ברשות המיסים מגבשים תוכנית. ליאל קייזר, כתבת התחום הכלכלי, ערב טוב. לרשות יש הצעה, וכבר בשלב הזה היא מעוררת מחלוקת. כן, דוריה, רק בסוף השבוע שעבר שמענו שהבור בתקציב המדינה חורג ב-13 מיליארד שקלים מהיעד. ברשות המיסים מגבשים תוכנית שכוללת הצעה שנויה במחלוקת לתת הטבות מס שיכולות להגיע למיליארדים לחברות ענק דווקא להן. למה? כדי לעודד אותן להוציא כסף ולשלם למדינה מיסים. אנחנו מדברות על מה שנקרא רווחים כלואים, סכום של כ-100 מיליארד שקלים שתאגידי ענק בהן טבע
אגרו עד 2011, עד אז הם היו פטורות ממס. ברשות המיסים יציעו לשר האוצר הבא לחוקק באופן זמני חוק שבעצם יטיל על החברות האלה מיסים נמוכים משיעור מס החברות, נמוכים משמעותית לתקופה קצובה, כדי לעודד אותן להוציא את הכסף הזה, לחלק אותו כדיבידנד לבעלי המניות, ובכך להביא אותן לשלם מיסים. הערכה היא שמהלך שכזה יכול להכניס לקופת המדינה 4 מיליארד שקלים. את הרעיון הזה יביאו לשר האוצר הבא יחד עם הצעות כמו ביטול הפטור ממעם על פירות וירקות, ביטול הפטור ממעם באילת, רעיונות ששמענו כבר בעבר. במשרד האוצר יש כבר מי שמותחים ביקורת על ההצעה הזאת, אומרים שוב, מטיבים עם העשירים. מצד שני, זה לא קיצוץ, זו לא העלאת מיסים. יכול להיות ששר האוצר הבא דווקא יאהב את הרעיון. תודה רבה. ליאל. עכשיו למוסף כאן כלכלי ובראשו תביעת הענק בארצות הברית נגד חברת טבע בחשד לתיאום מחירים. היום הפסידה החברה כמעט 6 מיליארד שקלים משוויה בבורסה בתל אביב, ובפעם הראשונה אחרי עשרות שנים היא כבר לא החברה הגדולה הנסחרת בבורסה המקומית. צח שפיצן ועמית תומר יצאו לבדוק כמה מכות צפויות לתיק ההשקעות שלנו, החוסכים לפנסיה, בעקבות החשדות נגד בכירי חברת התרופות. הבורסה בתל אביב הגיבה היום בחדות על התביעה המאשימה את טבע בתיאום מחירים של מאות תכשירים עם המתחרות. It's an industry-wide conspiracy, and I think it answers one of the biggest questions all of us are asking, which is why are prescription drugs so expensive? And I think we know why now. ביום אחד צנחה מניית טבע ב-11%, מה שהוריד את שווי החברה ב-6 מיליארד שקלים. וכך נפרדה טבע מהתואר החברה ששווה הכי הרבה בבורסה בתל אביב, ופינתה אותו לחברת הטעמים הזרה, IFF. זה הביא את טבע חזרה למחיר השפל שהייתה בו. אנליסטים בשווקי ההון ברחבי העולם מעריכים את פוטנציאל הכנס על טבע במידה ותורשה על כ1.5 מיליארד דולר, שזה בערך מהווה כ10% משוויה. כבר כמעט שנתיים שמצבה של טבע לא איתן כשהיה. אם פעם נחשבה למניית העם, היום ברור שמדובר בחברה שיציבותה מוטלת בספק, ועדיין רבות מקרנות הפנסיה וקופות הגמל מושקעות בה. כ-22% ממניות טבע שייכות לגופים המוסדיים, כלומר, גם אם לא רכשתם מניות של ענקית התרופות, ייתכן שהפסדתם היום בין מאות לאלפי שקלים. יכול להיות שזה המרדף אחרי הטווח הקצר והלחץ שהיה אולי בשנים של הקופקסון, שהקופקסון התחיל לדמם, אז יכול להיות שהופעה לחץ על המנהלים למכור, למכור, למכור. זה פגיעה במשקיעים, זה פגיעה בעובדים, על חשבון רווח קצר טווח של המנהלים שמקבלים את הבונוסים שלהם. חקירת הפרשה הזו התחילה כבר ב-2016 בארצות הברית, אך בטבע אמרו שבדקו את הטענות ולא מצאו כלום. So I still regard it as very unlikely that we will have any serious legal consequences of this case against us. היום המשיכו להכחיש את מעורבותם בלכאורה קרטל. סמנכ"ל הכספים של החברה מייקל מקללן אמר היום על הפרשה, טבע אינה נוטלת על עצמה כל אשמה, וכיום התביעה היא רק אזרחית. טבע תמשיך להגן על עצמה מפני טענות אלו. זוהי לא הפעם הראשונה שטבע מסתבכת. החברה נאלצה לשלם כנסות בסך יותר ממיליארד שקלים על ששחדה עובדי ציבור ברוסיה, אוקראינה ומקסיקו. פרשה הזו והחלטות עסקיות כושלות שקיבלה הובילו אותה לפני כשנה וחצי להכריז על גל פיטורים נרחב. האם העובדים צריכים לחשוש גם כעת? מדובר פה על תביעה משפטית שיכולה להימשך שנים רבות. זה קשה מאוד להוכיח תאומי מחירים, ובטווח הקצר אני לא חושב בוודאי לא העובדים לא צריכים לחשוש מהמשמעות של התביעה הזו. בוועד העובדים אמרו לנו היום, צר לנו שטבע מככבת שוב בכותרות בהיבט שלילי, והוסיפו הקיצה, אנו בטבע מחונכים לפי ערכים וקוד אתי, ומחויבים לפעול על פיהם, וכך מצופה גם מדרגי ההנהלה הבכירה. ממשיכים כבכל שבוע לבדוק את רשימת המשימות שימתינו למשרדי הממשלה שתקום. עמית תומר, הערב את פורטת את המשימות של שר הכלכלה הבא. כן, דוריה, הערב נתבקד במשימות המונחות על שולחנו של שר הכלכלה הבא, השר שאחראי לאזן בין האינטרסים של היצרנים, התעשיינים והעסקים השונים, לבין מטרת העל, הורדת יוקר המחיה והדאגה לאזרח הפשוט. את תום הקדנציה של אלי כהן במשרד ליווה המשבר באזור הדרום, והשר הבא יידרש מיד עם כניסתו לתפקיד לדאוג למאות העובדים במפעלי חרסה, אמיליה קוסמטיקס ופיניציה. ההחלטה שלו צריכה להיות קודם כל עקרונית. האם על הממשלה לתמוך בתעשיות ישנות, לואו-טק, כמו אלה,
או שעדיף להשקיע בדברים אחרים. חוץ מזה, הוא יצטרך לדאוג לכיס של כולנו. רפורמת הטואלטיקה שדחף שר הכלכלה בשנים האחרונות, הובילה להוזלת מוצרי ההיגיינה שהם שמו על המוקד ב-8%, אבל מדובר במוצרים בודדים, והמחירים עדיין גבוהים הרבה יותר מבעולם. לאחרונה נוספה יוזמה להשוואת סל מוצרים בסיסי, שנועדה לתת לאזרח את כל המידע הנחוץ כשהוא יוצא לקניות. השר הבא יצטרך להמשיך לפעול בכיוון, ולנסות להוביל לפתרון שלא רק ישקף את המציאות, אלא גם ישפר אותה. עוד אתגר זה הרפורמה במכון התקנים, שאמורה להפוך את תהליכי היבוא לקלים וזולים יותר. היא נמצאת כבר תקופה על שולחנו של שר הכלכלה, וכפי שפרסמנו כאן בחדשות הערב, השר יצטרך להתמודד עם טלטלות נוספות שעובר המכון, ועלולות לסכן את המהלך. ולסיום דוריה, אולי התפקיד הכי נוצץ, לדאוג להבאת השקעות זרות. חברת אינטל כבר הודיעה על כוונתה להשקיע בישראל כ$10 מיליארד נוספים, וגם אמזון בדרכה לישראל, לפחות חלקית. השר הבא היה אחראי לתפור להן חבילת הטבות שתעודד אותן וחברות נוספות מעמק הסיליקון להגיע למגדל העמק. תודה רבה, עמית. זה לא סוד שהשכר בעבודה המאתגרת של להיות מורה בישראל הוא לא ממש מהמתגמלים במשק, ועכשיו עולות טענות שלפיהן כשליש מהמורים לא מקבלים את מלוא המשכורת שמגיעה להם. הפרטים בכתבה של לירן חוג'אינוף, כתבנו לענייני חינוך. טוב, חגית, בוא נסתכל על התלוש שלך. בעוזת מורה, נכון? נכון. 16 שנות ותק? כן. תואר שני? Mm-hmm. אבל כשאנחנו מסתכלים על סוף התלוש, אין לך שום סכום בבנק. לא קל להיות מורה בישראל. זה לא רק האלימות, ההתמודדות עם ההורים הזוהמים, ולא רק המשכורת הנמוכה. מתברר שגם על משרד החינוך שמשלם את שכר המורים, לא תמיד אפשר לסמוך. הייתה לי תחושה שמשהו לא בסדר עם המשכורת שלי, שהיא יורדת ויורדת. חייב 7,872 שקלים, על מה לא מצוין פה שום דבר. קדם נכנס למערכת החינוך בגלל השליחות, אבל יצא ממנה בגלל טעויות השכר הבלתי פוסקות. אז אני רואה שירדו לי 4,000 שקל מהמשכורת. על מה? מס הכנסה. לא מילאת טופס 101. הערכה ש-30% מהמורים בישראל אינם מקבלים את מלוא שכרם. טעויות ב-160 מיליון שקלים בשנה. אז איפה הטעויות הרבות ביותר בשכר המורים? קודם כל בחישוב שנות הוותק. לא מעט מהטעויות גם נעשות בחישוב הקידום על פי דרגות השכר שנקבעו בהסכם אופק חדש. אם אתם מורים שמגישים תלמידים לבגרות, שימו לב, גם אצלכם לא מעט טעויות, בעיקר בחישוב הגמול עבור ההגשה. ואם אתם מורים צעירים, כדאי שתקראו היטב את תלוש השכר, לא מעט טעויות יהיו גם אצלכם. קשרתי למשרד החינוך, ענתה לי נציגה, היא אמרה לי שהיא לא יכולה לעזור לי עם זה, ושאני צריך לפתוח קריאה מקוונת בפורטל עובדי ההוראה. אז פתחתי קריאה, אחרי 23 יום אני מקבל אס-אמס שאומר שהעניין פתור והכל בסדר. תשובה מלאה יש בפורטל, אני נכנס לפורטל, הכל בסדר, העניין פתור, תשובה מלאה יש במייל, אני נכנס למייל, הכל בסדר, העניין פתור, תשובה מלאה יש בפורטל. אחרי מאבק ממושך התבשרה בעת האחרונה המורה עין שסוף סוף משרד החינוך יחזיר לה 25,000 שקלים. הרבה הרבה פחות מכפי שלטענתה מגיע לה. בעשר שנים הראשונות שלי לא קיבלתי בספטמבר בכלל משכורת. עין שחוששת למשרתה מדברת על מערכת נקמנית ולכן מסרבת לחשוף את פניה. משרד החינוך עושה את הטעויות האלו בכוונה כי הם כתבו את זה בצורה כל כך מתוחכמת שאף אחד לא יבין את זה. בדקנו לך את התלוש, ומצאנו בו טעות די גדולה, והיא שאתה לא מקבל כפל תואר. וכשיש טעויות, יש גם מי שגוזר מזה קופון. התלושים בישראל מאוד מסובכים. אבל אצל מורים זה הרבה יותר מסובך, כי יש הסכמי שכר קיבוציים. רביד, כלכלן, ראה את המצוקה של המורים והחליט לפתוח עסק. ננסה לראות שהחזירו לך, אבל את מה שצריך במשכורת של אפריל. אני מרגישה שאני צריכה כל הזמן להיות עם היד על הדופק. רק בשבוע שעבר סימן מבקר המדינה את המחסור במורים האיכותיים כנושא הדגל במאבק לשיפור מערכת החינוך. עין כבר רגל אחת בחוץ, אבל קדם כבר החליט. בשנה הבאה הוא עוזב את מערכת החינוך. בוא נגיד שאם עמדתי על המקפצה, אז הטעויות שכר האלה הם אלה שנותנות את הביתה האחרונה. אני המורה הקטן, זה שנמצא בכיתה, לא זה שאמור לריב ולהילחם מול הבירוקרטיה.
וזו תגובת משרד החינוך. במשרד החינוך מבהירים שככלל שכר המורים מתקבל באופן מלא במועד וללא טעויות. במשרד דוחים את הטענות שמתבססות על נתונים שנמסרו על ידי גוף מסחרי שכל עניינו לייצר רווחים כספיים. ככל שיש טעויות נקודתיות, המשרד ישמח לקבל מידע מסודר כדי להתייחס באופן רציני לדברים. עשרות רובי M16 נגנבו בסוף השבוע מבית הספר לקציני ים בעכו. את הפרטים על המקרה החמור הזה מביאה אורלי אלקלעי, כתבתנו, אנחנו איתך, אורלי. כן, דוריה, זה קורה בסוף השבוע. 46 רובים מסוג M16 נגנבו מתוך בית הספר קציני ים בעכו. היום בבוקר מגלים זאת בבית ספר ומזיקים מיד את משטרת עכו. כמובן, מחוז חוף של המשטרה, אנשי המשטרה הצבאית, כולם מגיעים. מסתבר שהרובים האלה עשו בהם שימוש בימי הזיכרון. התלמידים, הצוערים, נסו אותם בימי הזיכרון. במשטרה אומרים מדובר ברובים עקרים, משמע מישהו עשה בהם טיפול כדי לנטרל אותם משימוש מבצעי. השאלה אם המתדלק בתחנת הדלק שיופנה לעבור רובה שכזה ידע שמדובר ברובה עקר, או שמה בבנק הדואר כשיש שוד מזוין שם. אם כן, המשטרה פתחה בחקירה, גם המשטרה הצבאית החוקרת יחד איתם. כרגע מנסים אנשי הזיהוי הפלילי להגיע למי שגנב את אותם רובים, 46 רובי M16. במהלך סוף השבוע נגנבו מבית הספר. תודה רבה, אורלי. שירותי הכבאות התמודדו לאחרונה עם כמה מקרים שבהם נדרשו לחלץ לכודים משטף מים זורמים, בהם האסון בנחל צפית, וגם אירועים עם סוף טוב, כמו החילוץ של המטיילים בעמק הארזים. בעקבות המקרים הללו, יחידות החילוץ מגבירות את תדירות האימונים שנועדו להתמודד עם מצבים כאלה. יערה שפירא, כתבתנו, התלפתה לאימון של יחידת החילוץ במחוז ירושלים. תמשיך לחצות. שלושה ימים בילו אנשי יחידת החילוץ באימונים בנהר הירדן. המשמעת כאן כמעט צבאית. הקמנו מוקדם מאוד, 6 בבוקר, התארגנו על הציוד, הוראות בטיחות, יורדים, מתחלקים לשתי קבוצות. סוג של מילואים של כבאים. כן, אימון. מה שצריך לעשות, מפקד סירה חייב להיות עגל, לשמור זווית. זה למשל תרגול באיתור מקום על הגדה, שבו הזרימה איטית יותר כדי שהצוות יוכל לעצור את הסירה ולחלץ לחוד פוטנציאלי. אנחנו מדמים עכשיו אירוע של אוטובוס שנסחף בזרם, אנשים נשטפו מהאוטובוס, וכל מי שאנחנו מוצאים, אוספים אותו לסירה ומוציאים אותו לטיפול. חבר'ה, תקשיבו רגע, נכנסנו לא טוב. יאללה, קדימה, סע! לתרגול דומה הצטרפנו לצד מפקד היחידה לחילוצים מיוחדים בירושלים. הסריקה היא מגדה לגדה, זאת אומרת, אנחנו לא סורקים את הצד שלנו, אנחנו סורקים את הצד השני. חזק. לבסוף הצליחו אנשי היחידה לחתור דרך הזרם ולעצור את הסירה לצד הלחוד המדומה. עצרנו בזמן, אחד יורד מהסירה. נניח שהוא מחוסר הכרה. יופי, אז מה שקורה, אחד יורד, תופס את הסירה, לוחם שני מגיע אליו, מושך אותו, מעלים אותו לסירה ומתחילים פינוי. זו רק אחת התרגולות. כאן למשל מתאמנים הלוחמים במעבר מגדה לגדה בעזרת חבל שמתחו לאורך הנהר וגם בהתמודדות עם תקלות. וכך יוכלו שלושה לוחמים יחד להקיף לחוד מחוסר הכרה ולעבור בכוח מצד לצד של הנהר. גם על החתירה במים הזורמים בשחיית גב ומתאמנים בקפדנות. הלוחמים נהיו חברים, הם מאבטחים אחד את השני, בודקים את הציוד של חבריהם לפני יציאה לתרגיל. הם יודעים מי יותר טוב באיזו משימה. מי זה, יוסי עורך? הסיבה לתוספת אימוני חילוץ ממים ללוחמי האש היא אירועים אחרונים בהם נדרשו להפגין כישורים כאלה. במהלך האירוע של אסון צפית. הם נדרשו בחילוץ נהג מסעית שנסחף מאות מטרים מהכביש ובסוף נמצא אפילו הרוג לצערנו. אחד הלקחים זה באמת קודם כל להכשיר כמה שיותר לוחמי אש בתחום המים. ולראיה הצוות הזה שאנחנו רואים פה זה צוות שהוא פעם ראשונה מגיע ונחשף. אנשי היחידה בירושלים נזכרים בחילוץ נהגים שנתקעו בעמק הארזים בירושלים במהלך שיטפון לפני כ3 חודשים. היו שם 2 לכודים על הגגות של הרכבים, במרכז הזרימה.
המטרה היא למזער טעויות ולהביא כמה שיותר לוחמי אש לרמת הכשרה טובה בחילוץ ממים זורמים. באירוע אמת לא יהיה מקום לניסיונות חוזרים. חוזרים אל ענייני האירוויזיון, אלייך שני נחשוני, ונמצא איתך אדם שבטח היומן שלו פנוי, שעות השינה שלו מצטברות, ואין לו שום דבר להיות מוטרד ממנו. נכון, נכון, אנחנו כאן עם קובי מרימי, שלום קובי. שלום, שלום, מה נשמע? דוריה רוצה לדעת כמה שעות שינה וזמן פנוי יש לך בימים אלה. אפשר להגיד אפס בשידור? אפשר. תגיד, כמה זה מרגש להיות כאן, במקום הזה שתרגיל לשתות בו קפה ביום יום? זה משוגע, זה פסיכי, אתם לא מבינים מה קורה כאן, ואת יודעת שאני גר ממש כאן. נכון. כי באתי... זה הבית. כי זה הבית שלי, ובאתי בבית מלון היום, שזה קצת מוזר. זה מדהים. מלווים אותך המשלחת המשגעת שלנו. ספר לנו קצת על החבר'ה. חבר'ה מהממים הכי תומכים שיש, אתם לא מבינים איזה משלחת מייצגת אתכם השנה. אני הכי מתרגש, את לא מבינה איך אני מתרגש. גם איזה כיף לדבר עברית. נכון. זה היה עד עכשיו באנגלית. איך הייתה החזרה היום? מרגשת. זה קטע, כי אתה עושה חזרה על הבמה, ואתה מרגיש שיש דברים לשפר, ואתה יוצא כאילו בראש וכועס על עצמך, ואז אומרים לך שהיה מדהים. אז אתה מופתע. אז יש לאן לשאוף, אבל אני שמח מהמקום שכרגע אנחנו נמצאים בו. טוב, תגיד, מה היה צריך כדי להתכונן לערב הזה? כי אמרנו כבר שאתה גר קרוב, ואמרנו שאתה נאלצת לישון במלון, מה לעשות? מה עוד ככה עשית בדרך לאירוע היפה הזה? היום, אז נפגשתי עם הסטייליסטית המהממת שלי, יאלי. כל המשלחת נפגשה איתה. והלכנו לניימס, שזה... אתה נותן פה חסויות, הבנתי, אוקיי. אני לובש את החליפה שלהם, ואת הנעליים המהממות של פיוקונרו, הלוואי שאפשר לראות. אני לא חושבת שאנחנו יכולים עכשיו לעשות פאשן פוליס. אני ממש מצטער, אבל את לא מבינה איך מגיע להם. מה את חושבת על מה שאני לובש? אני חושבת שהצבע הזה מאוד מאוד עולם אותך, קובי. תגיד, כמה אתה מתרגש לקראת הגמר עצמו, התחרות עצמה? כבר ירד קצת המפלס של הלחץ? לא, הוא לא ירד. אתה פתאום מבין כמה דברים יש לפני. כל חזרה היא מרגשת. יש חזרות מול קהל, יש חזרת גנרלית, חזרת שופטים, אז הכל מרגש. אז מבחינתי, הגמר הוא עוד... נראה לי שהוא מרגש כי זאת תהיה הפעם האחרונה. באמת זה מרגש מהבחינה הזאת. אנחנו נמצאים פה על השטיח הכתום, יש פה משלחות מכל העולם, יש פה גופי תקשורת מכל העולם. מה שואלים אותך עיתונאים זרים? בעיקר על איך זה לייצג את המדינה שלך במדינה שלך. ואני אומר לכולם שזה מהמם, ושהשאלה הראשונה שאני שואל כל נציג הוא אם היה לפני האירוויזיון הזה בישראל. וכל פעם שאומרים לי שלא, שזו הפעם הראשונה, אני כל כך שמח שיש לה הזדמנות הזאת לארח כל כך הרבה אנשים מכל העולם שיכולים לצאת מפה ולראות, לשגרר אותנו כל כך טוב, לראות כמה המקום הזה מדהים. וכמה אכפת לך או כמה אתה חושב על התוצאות, מה יקרה בסוף? אני רק חושב על לעשות הכי טוב על הבמה, ומעבר לזה, זה לא בידיים שלי. יפה, יפה. יש לך איזה משהו שאתה רוצה ככה להגיד? זה ההיריון האחרון שלך בעברית הערב. אז אני רוצה להגיד, רואים אותי? רואים אותי? סתם, אני יודע. אני רוצה להגיד תודה על כל התמיכה. אני מקבל כל יום הודעות כל כך יפות. אני לא מצליח לחזור להכל. אני פשוט, אני קורא הכל, אני רואה הכל. ותודה, זה נותן לי כוח כל יום לקום ולהילחם ולהשיג את התוצאה הכי טובה שאפשר ולייצג אתכם בכבוד. תודה על זה. זה הכי מרגש אותי, באמת. תודה רבה, קובי. אני שולחת אותך לדרכך לעוד המון המון ראיונות באנגלית. שיהיה בהצלחה. תודה רבה, תעשי חיים, תהני. אנחנו נשתדל. מושלם פה, מושלם פה. דוריה מחזירה את השידור אלייך לאולפן. תודה רבה, שני, תודה קובי. איזה כיף לנו שהוא הנציג שלנו. ואנחנו עוברים אליכם עם ורדי והדס גרינברג בכפר האירוויזיון. נדבר איתכם ברשותכם על הצד הפחות חגיגי של התחרות הזאת, הכרזה של ארגון שוברים שתיקה שנקלטה היום בנתיבי איילון. התיירים המעטים יחסית שהגיעו, וגם הרמאויות של חלק מנותני השירות כלפי אותם תיירים. כן, דוריה, דיבר קובי מרימי על האנשים שמגיעים הנה, שזה בשבילם אפילו גלויה, הם שגרירים, וזה אולי חלק מהסיפור. קודם כל, האירוויזיון תמיד היה גם עניין פוליטי, במיוחד בישראל, אז הוא גם עניין פוליטי הפעם. אנחנו רואים גם שלט על נתיבי איילון של שוברים שתיקה, שמשתמש בסלוגן של האירוויזיון, Dare to Dream, תעז לחלום, of freedom, זאת אומרת, תעז לחלום גם על חופש, מזמינים את ה...
נוכחים לכאורה בצורה פרובוקטיבית לסיור בחברון. זה כבר זוכה לגינוי מצד שרים בממשלה, וגם היום בגני התערוכה, הפגנה של ארגונים פרו-פלסטינים. וזה אולי חלק מהסיפור של התיירים. והסיפור של התיירים היה אמור להיות חגיגה גדולה מאוד, סיפור בקרב המארגנים לכ-20,000 תיירים. בפועל הגיעו כמה אלפים בודדים, כנראה סביב 5,000. חלק מזה אולי בגלל הדימוי, אולי בגלל סבב הלחימה האחרון בעזה שקצת הבהיל, אבל הרבה בגלל המחיר. המחירים של הכרטיסים שהיו גבוהים, המחירים של הכרטיסים שיצאו למחירה רק מאוחר יחסית ואנשים פחדו להיתקע. הדס גרינברג, והעניין הזה של התיירים שמרגישים שקצת תקצו אותם, את פוגשת את זה גם בשיחות שלהם, שלך איתם. אפילו לא קצת, מואב, לא מהתיירים ששוחחתי איתם כאן פה, אמרו לי שהם נסו משדה התעופה למלונות שלהם, או לדירות ה-Airbnb שהם הזכירו, מאות שקלים למונית, מצד אחד, לצד אחד, משדה התעופה למלון שלהם כאן בתל אביב. חלקם אמרו על שילמו ככה למלונות מעל אלפי שקלים ללילה, וחלק עוד ציינו אפילו, אפרופו הקיצה, שהם סגרו מלונות או דירות Airbnb, והתקשרו אליהם שבועות לפני ההגעה שלהם לכאן, ציינו שהם צריכים לבטל את לבטל את ההזמנה, ואז בעצם העלו להם את המחיר, שזה משהו שהם מאוד מאוד התאכזבו ממנו. אז גם זה אולי חלק מהסיפור, התיירים שהגיעו במספרים קצת פחותים, ובעיקר לפעמים מרגישים שעושים גם עליהם סיבוב. הנה הכתבה של הדס גרינברג, של עופר חלפון ושל מורן שכניק. היי, hey, שלום. כמה זה לכפר האירוויזיון? 25, יאללה. 2 קילומטרים ו-700 מטרים מפרידים בין כיכר אתרים לכפר האירוויזיון שבפארק צ'ארלס קלור בתל אביב. 25 שקלים נשמעים מחיר סביר לנסיעה הזאת. לכפר האירוויזיון, כמה זה? איפה זה בא? זה בגן צ'ארלס קלור. כמה זה לשם? 30? בסדר, תודה. גם 30 שקלים הם מחיר הגיוני לשלם. אבל שימו לב למחיר שקיבלנו כשעצרנו מונית בדיוק באותו המקום, רק באנגלית. To the Eurovision Village? How much? 4 שקלים. Okay, thank you. באנגלית כנראה המרחק גדול יותר, כי המחיר קפץ פתאום ל-40 שקלים, ולא מדובר במקרה יחיד. Hi, I'm to the Eurovision Village? Okay, it's 40 שקלים. Okay, thank you. נשמע ש-40 שקלים הוא מחיר הקסם כשהנהג מזהה מולו תיירת, גם כשמדובר בנסיעה שלא יותר מ-10 דקות. ולא הופתענו לשמוע שגם נהגי המוניות מנתב"ג לתל אביב שומעים אנגלית ודורשים הרבה מעל המחירון. My taxi was, I think, just under 200 shekels, I think. But one of my friends I know from Iceland, she paid 400, I think, so she was ripped off. והאמת, כשהכרטיסים לאירוויזיון השנה יקרים פי 7 מהכרטיסים לתחרות בשנה שעברה בפורטוגל, זה כבר לא מפתיע שמחירי המוניות מאמירים גם הם. I mean, it is expensive compared to other countries in Europe. Be careful is all I'm going to say. The hotel also was expensive. Hotel is crazy expensive. we pay almost $3,000 for our stay. Wow. We're staying in an Airbnb, okay. And it's very expensive for an Airbnb. I think roughly around $280 per night. וכבונוס, זה מה שדרשו מאיתנו על בקבוק חצי ליטר של קוקה קולה באחד הקיוסקים בתל אביב. כמה זה קולה? 8? לא זול לקנות בתל אביב, כשאת לא קוראת עברית. We actually save money all throughout the year to do this. We stay here for 10 days and it's a lot of money, but it's worth it. נטע ברזילי חוגגת ממש היום שנה לניצחון שלה באירוויזיון בליסבון, ומשיקה שיר חדש שהיא תבצע בגמר במוצאי שבת. נוב ראובן יישמע ממנה על השנה שעברה, מאז, וגם על החלומות הבאים שלה. בדיוק שנה חלפה מאז הניצחון הגדול של נטע ברזילי באירוויזיון בליסבון, ניצחון ששלח את התחרות הישר לתל אביב. זה רגע גדול. אל הבמה הפעם היא תגיע כאורחת כבוד, זאת שהצליחה אחרי 20 שנה להחזיר את האירוויזיון לישראל. המעמד הזה שמלווה אותה מאז עדיין מרגש בשבילה. זה המתנה הכי גדולה שאפשר לבקש. כאילו באמת שאשכרה אתה רואה את ההשלכות של המעשים שלך. כאילו אתה זורק אבן במקום אחד בעולם ובצד השני יש רעידת אדמה. מדהים.
יואו, אני זוכרת שפעם שם שעברה אני עולה את העלייה הזאת, והמנהל במה מחזיק לי את היד ואומר לי, you're gonna win. זה מטורף, כי זה מרגיש כאילו אנחנו הבאנו את זה. כל המשלחת הישראלית, חצי מהצוות שלי עדיין נמצא איתי, חצי מהצוות שלי עובד בעצם עם קובי, אז זה כאילו כזה, זה כולנו ביחד בתוך החוויה הזאת, אף אחד לא נשאר בחוץ, וזה מדהים. באותו הזמן שנטה חגגה הבוקר את צאת השיר החדש שלה, במתחם האקספו בתל אביב, עלה קובי מרימי, הנציג הנוכחי לאירוויזיון, לחזרה שנייה על הבמה. מרימי לא הסתפק בביצוע מוצלח על הבמה, וגם במסיבת העיתונאים שאחריה החליט לשיר, הפעם מחווה להללויה, שזכה בתחרות שנערכה בירושלים בשנת 79. הללויה עם השיר. אני חושב שהוא עושה עבודה מדהימה, פגשתי אותו לפני איזה כמה ימים. מלך, כאילו, משייט מעל הסיטואציה, כאילו. מה כולכם רוצים ממני? אני בסך הכל באתי לשיר. מאחלת לו שהוא ידע לקחת את החוויה הזאת בצורה הכי טובה שיש. נגמר האירוויזיון בשבת, נטה ברזילאי מגיעה חמושה בשיר חדש שהיא השיקה היום במסיבת פיג'מות מתוקשרת. ננה בננה זה השם. ננה בננה. מאיפה השם של השיר? חשבנו מה התחרז עם בסה סבבה ופשוט זרמנו על זה. כאילו אמרנו, פאק, זה ממש ממש דומה לבסה סבבה. מה נעשה? בוא נקרא לזה קומפטרבל. אוף, הלייבל מחול לא רוצה. אוף. כאילו זה חזק יותר מזה. לשיר קוראים לה לבננה, ודי. השיר הזה הוא משהו נורא אישי, הוא נורא כאילו, הוא נורא נכתב על השנה שלי לפני. אתה בורח בעצם מהגורל של עצמך, אתה לא רוצה לעשות, אתה לא מנצרת בברים ולא כותבת שיר אחד, כאילו די, תעזבו אותי, אני רוצה להישאר בבועה שלי. ואף על פי שהניצחון באירוויזיון היה נקודת מפנה חשובה שהזניקה לנטה קריירה בינלאומית, ואף שהשנה שחלפה מאז הביאה איתה הרפתקאות חדשות ומרגשות, היא שמחה מאוד שממש בקרוב הסגה הזאת תהיה מאחוריה. אני מאושרת שהשנה הזו מסתיימת. אני יותר ממאושרת, אני כאילו... איזה כיף שאני יכולה לעשות מוזיקה שהיא לא תלויה בשום דבר יותר. אתה רוצה לכתוב? שירים שהם נקיים ושהכל טוב ושיש לך דרך ומסלול מסוים והוא לא תלוי בשום דבר, מי שרוצה ישמע אותך, מי שלא רוצה לא ישמע אותך. נטה, איפה אנחנו נפגשים בעוד שנה? מה התוכניות? מה החלומות? מה החלומות? לא להפסיק להתרגש, לחקור עוד קהלים, עוד מקומות, עוד סגנונות מוזיקליים, כל מיני דברים. לעשות איפי, לעשות מופע עומד, אמיתי. לקחת אנשים במשך שעה וחצי, שעתיים לתוך מסע. וזה נורא מתרגש. אין ספק שהיא תגשים עכשיו את החזית עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. אני מולטי. עדשות מולטי פוקל זה אופטיקה אלפרין. גם אני מולטי. שלום לכם וערב טוב, זהו, הטמפרטורות התחילו לעלות, כל השבוע הזה יהיה חם מהרגיל, איזושהי ירידה קלה בהמשך השבוע שבסך הכל תוביל אותנו למה שהיה לנו היום. אז בואו נתחיל קודם כל עם טמפרטורות הלילה, שמיים בהירים לחלוטין, גם הלילה, גם מחר. אלה הטמפרטורות, זה המינימום, הטמפרטורות הנמוכות ביותר, 16-19 מעלות בערים, לאורך מישור חוף, 16-18, בצפון הנגב, 17 מעלות, באילת, 23 מעלות, מחר עוד עלייה בטמפרטורות, מזג האוויר יעשה שרבי כמעט בכל האזורים, לפחות חם מהרגיל, בהרים, 29-31 מעלות, לאורך מישור חוף, 28-31 מעלות, אבל אחוזי הלחות עדיין נמוכים, זה עדיין לא קיץ סביל לאחוזי הלחות נמוכים, בצפון הנגב 36 מעלות, באילת 40 מעלות, משעות אחר הצהריים, גם מחר, גם בימים הקרובים, תנשב לרוחות צפוניות עירות לאורך מישור חוף, ומחר אמרנו, רק אז מתחילות הטמפרטורות לעלות, תראו מה קורה בשלישי, מה קורה ברביעי, ממש מזג אוויר שרבי, חמישי ירידה קלה בטמפרטורות, מוביל אותנו לטמפרטורות רגילות לעונה, ואז בשישי שוב עלייה בטמפרטורות, שוב יעשה חם מהרגיל. עד כאן, וערב טוב.
התחזית בחסות סטאר 7. תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. אני מולטי. עדשות מולטיפוקל זה אופטיקה אלתרין. גם אני מולטי. סיימנו, נודה לאליאת מרברגנות על התרגום לשפת הסימנים, לצוותים שלנו בשטח ובאולפן. ב-10:45 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה, אבל עכשיו חוזרים לאולפן ערב טוב אירופה להמשך חגיגות הזנקת האירוויזיון בישראל. ערב טוב לכם, ביי ביי.